הם רק יראו את ההצהרות של בני אפרים, נחטפו שוק, הם יגידו, אוי, מה, לא, עזוב, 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 לא צריך. הם לא ירצו בכלל להמשיך. אז הקדוש ברוך הוא אמר, בוא נתחיל לסובב אותם, נסובב ונעשה להם סביבון, ואז, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרובו, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם באותה מלחמה ושבו מצרימה. מכאן אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לפעמים מסובב את הבן אדם, והאדם לא חושב, למה הקדוש ברוך הוא מסובב אותי? והוא בטוח שאם הייתי הולך ימינה או אם הייתי הולך שמאלה, הייתי מגיע על הדרך, ויש לו, הוא קצת מבין יותר טוב, למה הקדוש ברוך הוא מוליך אותי פה? יושב בשמיים משחק, אדוני, מתי היית הולך שם, לא היית מצליח. אתה צריך ללכת ימינה, אתה צריך ללכת שמאלה. כל מיני צמתים בחיים שבן אדם הולך ורואה פה נסגרה דלת, הוא אומר, מה אם יבוא עזרי? אדוני, העזרה הכי גדולה שלך זה שאתה תודה לקדוש ברוך הוא ותדע שהדרך הכי טובה זה מה שהקדוש ברוך הוא מוליך אותך. ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. זה, ודרך אגב, בפירוש הרוקח על התורה, אחד מהראשונים, הוא אומר שהסיבה שכל העצמות שלהם היו מפוזרות ככה, זה בגלל שהם לא קיימו את השבועה שהם נשבעו לסבא שלהם, יוסף, אבא שלהם, יוסף. יוסף הצדיק הרי אמר להם, ועליתם את עצמותיי מזה ייתכם. והם הלכו בלי העצמות של יוסף, הם לא ידעו, כידוע, כמו שהגמרא אומרת, מהמדרש, שהוא היה מוטמן בנילוס, אז הם לא ידעו, אז הם לא לקחו. הוא אומר, מידה כנגד מידה, הם לא לקחו את העצמות של יוסף, העצמות שלהם היו מפוזרות כדומן על פני השדה, ערימות חומרים חומרים, ככה אומר הרוקח על התורה. אבל רואים, בכל אופן, שכל מה שהקדוש ברוך הוא משלח את הבן אדם ומסובב אותו, זה רק לטובה ולברכה. תראו, פירוש יפה שאומר, באותו עניין, אומר את זה בספר אמרי נועם, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, דבר לבני ישראל וישובו ויחנו לפני פי החירות בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון, מכחות תחנו על הים. אחרי שהם כבר התקדמו, תחזרו, תחזרו בחזרה. כתוב, ואמר פרעה לבני ישראל, למה הם עשו את זה? אומר רש"י, כן לבלבל את פרעה, שפרעה יחשוב שהם נמוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. וחיזקתי את לפרעה וירדף אחריהם, ויכבדה בפרעה ובכל חילו, וידעו מצרים כי אני אדוני. ויעשו כן, אומר רש"י, ויעשו כן, להגיד שבחם ששמעו לקול משה. לא אמרו, איך נתקרב אל רודפנו? אנו צריכים לברוח. מה אתה אומר לנו להתקרב? אלא אמרו, אין לנו אלא דברי בן עמרם. מעניין, למה רש"י אומר שהם אומרים, אין לנו אלא דברי בן עמרם. בדרך כלל כשרוצים לכבד את משה, הם אין לנו אלא דברי משה. בדרך כלל, אז כשיהושע וכלב, הם רצו להשתיק שם את העם במרגלים, אז הם אמרו, מה, זה מה שבן עמרם עשה לנו? אז כולם חשבו שהוא הולך לבייש אותו, אז הם שתקו, ככה ויעש כלב. ואז הוא אמר, קרע לנו את הים, מגיז לנו את הסלב. זה בדרך כלל זה ביזיון. כשאתה אומר למישהו, בן עמרם, כאילו, לא, אתה, לא, בשם שלך אני לא אקרא לך. נו, למה כאן? כמו שאמרו לשאול, בן ישי, נכון? למה כאן הם אמרו אין לנו אלא דברי בן עמרם? מה תגיד, רצו לבזות אותו? כאן הם אמרו, ויעשו כן אומר רש"י להגיד שבחם שהם שמעו לקול משה. אמרו, לא, משה אומר טוב. אם אנחנו מתקרבים, לא, לא, עזוב, הוא יודע יותר טוב מאיתנו. פלא פלאות. כתוב בגמרא, במסכת סוטה, ש"ותצפננו שלושה ירחים ולא יכלה עוד הצפינו ותיקח לו תיבת גומי". כשמשה רבנו נולד, הצפינה אותו, יוכבד, הצפינה אותו שלושה ירחים. למה היא הצפינה אותו שלושה ירחים? רש"י במקום מביא פירוש. הגמרא במסכת סוטה אומרת, ידוע שעמרם גירש את יוכבד. אחרי שלושה חודשים החזיר אותה. אומרת הגמרא, כשעמרם גירש, יוכבד כבר הייתה מעוברת ממשה רבנו. היא כבר הייתה בהיריון. אחרי שלושה חודשים, אז עמרם החזיר אותה. המצרים לא ידעו. אז הם התחילו לספור עכשיו בלשכת הנישואין שלהם, רושמים להם יום הנישואין בככה וככה. אז הם סופרים תשעה חודשים מהיום מיום הנישואין. למעשה, אחרי שישה חודשים היא כבר ילדה אותו. אז שלושה חודשים, יש לה ספר עכשיו. אחרי שלושה חודשים, זאת אומרת, זה כבר, הוא נולד לפי זה, בתשעה חודשים כרגיל. אבל אחרי שלושה חודשים מאז שהיא ילדה אותו, עבר תשעה חודשים מיום הנישואין השני, ואז כבר לא יכלה להצפין אותו, הייתה צריכה לעשות לו תיבה ולשלוח אותו. זאת אומרת שהגירושין האלו שעמרם גירש והחזיר, זה בלבל את הלשכת הנישואין של מצרים, ואז הם יכלו להצפין אותו שלושה חודשים הראשונים של משה רבנו. אז כאן, כשמשה רבנו אומר להם, בואו נחזור ונתקדם לכיוון מצרים, אז הם אומרים, בואו נשמע למשה. למה הוא אלוף בזה לבלבל את המצרים? לא רק הוא, גם הוא בן של עמרם.
ועמרם אבא שלו גם כן בלבל את המצרים ככה. אז בואו נקשיב לו, הוא צודק, זה טוב מה שהוא עושה. ככה הם אמרו, ואז עשו מה שהם שם, להגיד שבחם שלא שינו. רואים על הדבר הזה, בסוף, בהמשך הפרשה, אחרי שנקרא עליהם היד. כתוב שהם הלכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. ויבואו מרתה. נמצאים במרה. כמה זמן הם היו במרה? החפץ חיים אומר, היו יום אחד. יום אחד, כל הבחיונים האלה שכתובים, תלוננו, אין לנו מים, למה הבאת אותנו למות במדבר, מבלי אין כברים? יום אחד אין מים, ככה הם בוכים, בוכים. טוב, ויבואו אל אמא, ובנים 12 עינות מים. הקדוש ברוך הוא, כשהם היו במרה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, ויורהו השם עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים, שם שם לחוק ומשפט, ושם ניסהו. היה עץ עמדוף, עץ מר מאוד. והקדוש ברוך הוא אמר למשה, תזרוק את העץ המר הזה, זרוק אותו לתוך המים, וימתקו המים. על כן קרה שמה? מרה. למה קוראים לה מרה? קרה לה מתוקה. על כן קרה שמה? וימתקו המים. וימתקו המים. אז למה על כן קרה שמה מרה? אומר רבי יחזקאל מקוצביר, זה שהיה על כן קרה, וימתקו המים, זה פשוט וימתקו המים. הקדוש ברוך הוא יכול להמתיק את המים. אני רוצה שאתה תדע שהמר ממתיק את המר. זה שהקדוש ברוך הוא עשה נס וימתקו המים, זה פשוט, זה הכל יכול. אבל הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו, ויקרא שמה מרה, תדע לך, תדע, המר. מינוס, מינוס פלוס. המר ממתיק את המר. המר, זה שתזרוק פה עכשיו עץ עדוף. לפעמים בן אדם נמצא באיזה מצב, הוא בטוח, אין יותר מר מזה. חשך עליו עולמו. הקדוש ברוך הוא אומר, תדע לך, המר הזה, זה ימתיק לך. תדע מה שאתה חושב שאי אפשר, ואין מר שיכול להיות יותר מזה, בסופו של דבר אתה תראה שמכאן תצמח לך הישועה, רק אדם צריך להאמין בזה. סיפר איזה, הרב בידרמן סיפר שהיה איזה יהודי, האריך ימים, נפטר מעל גיל 100, והוא עבר את השואה, השם ישמור. והוא סיפר איך הוא ניצל מהמלחמה. אומר שהוא היה בתחילת המלחמה. והוא, לפני שהתחילה המלחמה, חלה בחולי השחפת. ואז, לפני 80 שנה, זה היה השם ישמור, חולי מסוכן מאוד, ורבים חללים הפיל האנשים, זה היה מחלה מדבקת. גם הרופאים היו נכנסים עם איזה... יש לי חלום. כן? ונפטרה אחותו של הרב, ונפטרו הרבה מהמשפחה. ועד עכשיו, הראשי גם נדבק אותו... עד עכשיו, כשהם יצילו, הם יכולים לקצה לכל כבר היה שעות השם. או, וואה, וואה. זה היה, אז החולי מדבק. אותו יהודי סיפר שהוא חלה בחולי הזה, אומר, היה בניין מבודד. כל אלה שחולים במחלה הזאת נמצאים שם. הרופאים שנכנסים, נכנסים עם איזה חלוק מיוחד וכפפות ועוד איזה מסכה לפנים שהם לא ידבקו והכל רק בשביל. החולי מדבק. אומר שכשהוא חלה, אז הוא היה בטוח, זהו. מכאן, מיטה לבית העלמין. זה המצב הכי גרוע שיכול להיות. אומר שפרצה המלחמה והנאצים הגיעו, את כולם הם לקחו, את כל המשפחה שלו הם לקחו, אבל הבניין הזה של חולי השחפת הם לא נכנסו. הם לא רצו להידבק. היחיד שניצל מכל המשפחה שלו זה הוא. אומר, אני כל הזמן חשבתי, מה הקדוש ברוך הוא עשה לי? זה לא בסדר. הופך לעמו ישראל, איך, נו, ריבונו של עולם, למה עשית לי? והגלולה המרה הזאת, זה מה שהמתיק לו בסופו של דבר, וזה מה שגרם לו שהוא ינצל מכל המשפחה שלו. רואים מה זה וימתיקו המים? ממה מתקו המים? מה התמתקו המים מהמרה הזאת? רואים שהקדוש ברוך הוא מוליך את הבן אדם, ואי בשנה מוליך, והוא יש לו את החשבונות שלו. הנציב אומר שראתה שפחה על הים. אז כתוב שמה הים ראה? זה אלי ואלווהו, אלוהי אבי וארוממנו. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. אומר, מי אמר שהשפחה אמרה את זה? מה כתוב? ותאמר השפחה זה אלי וענווהו אלוהי אבי וארוממנו? כתוב, זה בשירת הים. למה? מי אמר שהשפחה אומר את זה אלי וענווהו? אז הוא אומר, יהודי יודע שגם על מה שקשה לו הוא אומר שירה. גם על מה שהוא נתקע באיזה מצב, להגיד שירה ולשבח את הקדוש ברוך הוא, להלל ולהודות, גם זה לא אומר, תגיד. אבל השפחה היא לא במושגים האלה. היא, מתי תגיד שירה? היא, שאומר, זה לי, וואי, איך הוא קרא לי את הים, איזה יופי, זה לי, וענווהו, או, עכשיו אני יכולה להודות לו, עכשיו אני יכולה לפתוח בו. זה שפחה על הים. אדוני, אתה תגיד שירה לקדוש ברוך הוא, גם אם צרה ויגון נמצא, כוס ישועות עשה, תמיד תגיד את...
ועד רבה תהילות לאל עליון גאולה אמרנו, אנחנו אומרים את זה כל יום, כשאנחנו ניגשים לתפילת 18 כל יום, אז גם בתפילת שחרית וגם בתפילת ערבית, אנחנו אומרים, מי כמוך בעלים השם, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, שירה חדשה שפחו גאולים לשמחה הגדול על שפת הים, יחד כולם עודו והמליחו, אז עם זה, עם ההתרוממות הזאת, אנחנו מגיעים ואומרים, השם ילוך לעולם ועד. עד רבה, אמר אויב רדוף השיג, נכון, כולם רדפו אחרינו, וכולם פרעה רודף אחרינו. בסופו של דבר, זה הביא לך פה את ביזת הים, גדולה ביזת הים, יותר מביזת מצרים, מה? אבל כן, קרה שמה מרה, האמר הזה, זה מה שהמתיק לך בסופו של דבר, זה... המסילת ישרים אומר, ש... כמו שהאדם, כשהוא הולך לרופא, אז הוא לא כועס על הרופא, גם אם הרופא קצת מכאיב לו או לא, אבל הוא מודה לו. אומר ככה, האדם צריך להתבונן ולהכיר שהשגחת הבורא יתברך, זה בדיוק אותו הדבר. אני לפני שבוע, שיהיה בריא, הבן שבר את היד. הייתי איתו ביום שישי בבית חולים, והיה לחוץ עם הזמן, אם אני אספיק לחזור לבית לכניסת שבת או לא, ממש היה ככה דקות מדודות. אז היה שם הרופא, והוא ראה שאני חזות חרדית, אז השתדל להתחשב. אבל נכנסתי עם הבן, בזמן שהם צריכים לסדר את העצם, וזה לא מלבב לראות את זה, זה כאבים עם הזריקת הרדמה ועם ה... ובזמן שהוא אולי צריך לסדר את זה, כאבים, כאבים נוראים, ממש לא... בכל אופן, מה שהתבוננתי בזה אחר כך, כשיצאנו, אז אמרתי לרופא תודה רבה, ו... יצאתי מהבית חולים, וזה אומר, תראה מה זה. הוא הרי תופס את היד, הוא מכין לילד, זה פשוט. ואתה, על הכאב הזה, אתה אומר לו, תודה רבה, וישר כוח, וזה... אם האדם מאמין שכל מה שבא עליו זה בהשגחה, וכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לו זה רק לטובתו, והכל בחסד ורחמים, אז גם אם כואב, זה יותר פי אלף, אלפי אלפים, וריבי רבבות ממה שרופא עושה, ומכין לך, ואתה תגיד לו תודה רבה, ותשלם בשכר הזה. ככה צריך לדעת, זה על כן קרה שבמרה. אני אסיים בדבר יפה. כתוב שמשה רבנו, ויקח משה את עצמות יוסף עמו. אומר המדרש, חכם לב ייקח מצוות. שכולם התעסקו בביזה. ומשה רבנו הלך והתעסק בעצמות יוסף. משביע משביע, חכם לב, כן, פסוק, חכם לב ייקח מצוות. השאלה היא ככה, מה זה חכם לב ייקח מצוות? מה בכי כולם עשו עבירות? הרי הקדוש ברוך הוא אמר, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מעת רעהו, ואישה מעת רעותה, כלי חסד, כלי זהב ושמלות, אז ודאי, גם מה שהם הלכו ואספו, זה גם כן מצווה. ודאי, מצווה, קיימו מצווה מהתורה, זה פשוט שזה ככה. מה זה? חכם לב ייקח מצוות, ודאי, גם לא עושים מצוות, זה פשוט. ועוד, מה זה חכם לב ייקח מצוות? מצוות? מצווה? למה מצוות? הוא לקח, התעסק עם הארון של יוסף. חכם לב ייקח מצווה, טוב, בסדר, אבל למה מצוות? ועוד, למה חכם לב, צדיק תגיד, חסיד, לוקח מצוות, חכם, כאילו יש פה איזו חוכמה מסוימת שהוא לוקח את המצוות, אז הפירוש, יש כמה פירושים בזה, אבל פירוש אחד, שמשה רבנו ידע, כי ישביע ישביע יוסף, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, וכמו שאמרנו מקודם, הם היו מגיעים לים, הים לא היה נקרא להם אם לא הארון של יוסף. משה ידע, יש להם מצווה, נכון? וישאלו איש מעת רעהו ואישה מעת רעותה. אבל אם אתה לא תיקח איתך את הארון של יוסף, אתה תיתקע איתך ליד הים, ושם הים לא ייבקע, המצרים ירדפו אחריך, תצטרך להחזיר להם בסופו של דבר את הכל. זה א', ב', גדולה ביזת הים יותר מביזת מצרים. הרי הם באו ולקחו את כל מה שיש בבתי התיאטראות שלהם, בבתי העבודה זרה שלהם, גדולה ביזת הים יותר מביזת מצרים. אז משה עכשיו אמר, המצרים ירדפו אחרינו, יביאו את כל הרכוש, אבל אם אין את הארון של יוסף, אין פה את העיקר חסר מן הספר, הים לא יקרה, אז לא שווה לא הביזת מצרים ולא הביזת הים, אין פה כלום. משה חכם, חכם זה רואה את הנולד, הוא יודע מה שעתיד להיות, ואז משה הולך ולוקח את הארון של יוסף, ונמצא שהלקיחה של הארון של יוסף, זה זוקף לזכותו גם את ביזת הים וגם את ביזת מצרים. אז זה חכם לב ייקח מצוות, זה לא רק מצווה אחת, זה גם את המצווה של ביזת הים וגם את המצווה של ביזת מצרים, זה נזקף לזכותו של משה. זה פירוש אחד. הפירוש שני, החוכמה לדעת, חכם לב ייקח מצוות. ללכת ולהתעסק בביזה, זה כולם ידחו, ודאי.
זה מצווה שיש עליה הרבה קופצים. צריך לחפש את המצוות שאין עליהם הרבה קופצים. זה לא מכובד בשבילי, זה יעזור. מה, אני אשטוף את הכלים האלו, אני אעשה את הדבר הזה, זה יעזור, תן למישהו אחר שיעשה את זה. חכם לב, ייקח את המצוות האלו, מצווה שהיא כמו מת מצווה, תיקח את זה, אתה תזכה, זוכה ונותן שכר כנגד כולם. אנחנו נמצאים כבר שבועיים האחרונים של השבבים, אבל יש לנו את הלשישי השלישי, שלישי לפני הסוף. יש לנו השבוע פרשת יתרו ופרשת משפטים. ולדעת שכל השפע שלנו זה תלוי ביסוד, כמו שאומרים, יסוד. כל בניין יש לו יסודות. הבניין עומד על היסודות. אם אין יסודות, אין בניין. הקדושה של האדם זה היסוד. נשארו לנו עוד שבועיים וקצת. הימים האלו יקרים מפז. אדם שתופס את הימים האלו, ואדם שמתגבר, כמו שאמרנו מקודם, יוסף התגבר התגברות אחת. הרוויח 3 מיליון ניצלו בזכותו. התגברות אחת שבן אדם מתגבר, התרוממות אחת שבן אדם מתעלה ומתקדש, אף אחד לא ידע. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה רשום, אדם יכול להשיג טובה הרבה, להשיג לו ולהשיג לאחרים. זכה, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זכות. יש הלילה גם את הלימוד בלי נדר של התהילים, אשרי הזוכה. אני מקנא במי שמגיע ומשתתף. הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו ברצון, ונזכה בעזרת השם להתגבר ולהתחזק באמונה הזאת. הרמב״ם כותב במורה נבוכים, ידוע שכשהרמב״ם כתב את המורה נבוכים, אז היו הרבה שקמו נגד הספר וביזו אותו ושרפו את הספרים שלו, גם גדולי הראשונים. והרמב״ם אמר, שווה לי לסבול 10,000 ביזיונות רק בשביל שיהודי אחד יתחזק באמונה. ככה הלשון של הרמב״ם. שווה שבן אדם, רואים מה זה התרוממות אחת, התגברות אחת, מה שווה חיזוק אחד באמונה אצל הקדוש ברוך הוא, כמה זה שווה, זה יעלומים שבן אדם יכול לתפוס. שם יזכנו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ויש עניין בבקשה ואומר, צה"ל הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תודה רבה, המצוות שנאמר על אדוני חפץ.